והבאה זה עין של בן אדם עם כתמים חומים כאלה. נכון, אוקיי, זה גם קשור לגנטיקה. יש את התשתית שאנחנו נולדים איתה, אבל יש גם פיגמנטציה נוספת שהיא גם מעידה על חולשה גנטית. למשל, אם אתם רואים בעין הזאת יש כתמים חומים. יש כתמים חומים, יש כתמים צהובים ויש גם כתמים כתומים. אבל אנחנו נדבר על כתמים החומים, כשאני רואה כתם חום, זה אומר לי שיש חולשה גנטית של הכבד, אבל מה שאותי יותר מעניין, אם הכתם החום הזה עומד על הברך, זאת אומרת בתמונה של גוף אדם על הברך, זה אומר לי שהדלקת של אותו בן אדם בברך, המקור שלה היא גנטית והמקור שלה מגיע מהכבד. או למשל אישה שיש לה כתם של כבד על השד, ואז אני מבינה שיש לה בעיה גנטית בשד, שהמקור שלה מגיע מהכבד. ואז אני שואל אותה, האם יש לכם במשפחה בעיות של סרטן שד? ובדרך כלל זה כן, וממש רואים את זה בעיניים. איזה משפחה, אז, באיזה משפחה אין סרטן שד בימינו? לצערי הרב, אתה צודק, אבל עדיין נשארו משפחות כן? בלי, אבל זה מדהים. שיהיו בריאות. כן, שיהיו בריאות, זה נכון. אבל כן, אפשר לראות דברים כאלה ממש בצורה כזאת, גם לפעמים אני יכולה לראות סימן נגיד של פיגמנטציה חומה על שחלות, ואז אני שואלת, האם יש לך שחלות פוליציסטיות, האם יש לכם מחלות סרטן, שד, שחלות, וזה כמעט קולי הבול כל פעם כאילו בשאלות. אז יש לנו גם את זה הגנטי שאפשר לראות את הכתמים כמו שראית, שיש להרבה אנשים דרך אגב בעיניים, וזה מאוד מאוד מפוץ. כן, אוקיי, בסדר גמור. אז ראינו את התמונות, ועכשיו אני רוצה לשאול אותך, איך מתגלה מקור הסימפטום דרך העין? נראה לי שנגעת בזה קצת, לא? נכון, נגעתי בזה. כמו שהסברתי, שאנשים מגיעים עם כל מיני סימפטומים גופניים, או שזה עייפות, או שזה כאבים, או שזה דלקות שהם סוחבים שנים, וכשאני מסתכלת, כשאני מצלמת את העין ואני מסתכלת על התשתית, אז קודם כל אני מסתכלת עליה באופן כללי, לראות מה קורה את התשתית מבחינת החיסון, מערכת החיסון של הבן אדם, שהיא גנטית, אני מסתכלת על הרעילות, ואחר כך אני מתחילה, נורא חשוב דרך אגב להגיד, נורא חשוב להבין בביולוגיה ובביוכימיה, כדי לדעת איך לחבר את הדברים. ואז אני מתחילה להסתכל, אם למישהו יש דלקת פרקים טראומטית, אז זה אומר לי קודם כל שיש בעיה במערכת החיסון, שהיא בתגובתיות יתר, ואני רוצה להבין גם מה הפעיל את מערכת החיסון. אז הרבה פעמים זה יכול להיות סטרס, שהפעיל את מערכת החיסון וגרם למחלה האוטואימונית, ולפעמים זה יכול להיות דברים פיזיים שיש בגוף שלא מתפקדים נכון. למשל מערכת עיכול שלא תפקדה נכון, היא הייתה מקור הבעיה של דלקת פרקים ראומטית. אז ואז לפי זה אני מטפלת בבעיה. עוד משהו, כדי שתבינו יותר, למשל כאב ראש, כשהולכים לרופא, אז הוא נותן אקמול, כאב ראש רגיל, אוקיי, עושה בדיקות, הוא נותן אקמול. למשל, היו לי שתי מטופלים שסבלו מכאב ראש, שתיהן בחורות צעירות, הם הלכו לרופא, הרופא אמר, הכל תקין בבדיקות, קחו אקמול, יש כאב ראש, קחו אקמול, אבל הם לא רצו לקבל את זה, והם הגיעו אליי. אז בחורה אחת בשם נקרא לה רלי, היא באה אליי עם כאבי ראש, שהיא סובלת את זה, היא סובלת מהן כבר שנים. אני לוקחת את רלי, אני מצלמת את העיניים, ואז אני רואה שבתוך מערכת העיכול, שהבחורה סובלת כנראה מהעצירויות. אני שואלת אותה, מה קורה עם הבטן? האם את סובלת מהעצירויות? אז היא אומרת לי, כן, אני נכנסת לשירותים כל 3 ימים. ואנחנו יודעים שהעצירות ורעלים מהעצירות הרבה פעמים גורמים דרך אגב לכאבי ראש. אז איך טיפלתי בה? טיפלתי למעשה במערכת העיכול שלה. טיפלתי בעצירות, לא נתתי לה כדור אקמול. אוקיי? זה ההבדל. איך טיפלת הבחורה בעצירות? נתת לה מלא חסה? זה כן, הרבה סיבים כמובן, מים, פעילות גופנית, תזונה, כן? כן, כמו שכולם עושים, וניקוי רעלים, כי עצירות צועה זה רעל שאמור לצאת החוצה, ואם הוא נשאר בגוף, אז הוא מרעיל את הגוף, אז גם ניקוי רעלים, ניקוי כבד, וכל מה שצריך. ואילו הבחורה השנייה שסבלה גם מכאבי ראש, אבל זה רק בשנה האחרונה. אני מסתכלת לה בעיניים, ואני רואה
שהכליות שלה מאוד חלשות ויש חומציות יתר. אני שואלת אותה, תגידי, איזה תזונה את אוכלת? אז היא מספרת לי שלפני שנה וחצי היא עברה לתזונת פלאו. פלאו זו תזונה של חלבונים מהחי, שומנים, בלי פחמימות כמעט. ובאמת היא התחילה את התזונה הזאת כי היא רצתה לרדת במשקל, היא ירדה איזה, בחצי שנה זה 10 קילוגרם, ואחר כך זה נעצר והתחילה לסבול מכאבי ראש. וזה נורא ברור, אם יש כל החלבונים מהחי, כשהם מתפרקים בגוף, החומצות שלהם מאוד מאוד כבדות, והן מאוד מאוד מכבידות על הכליות, ואם הכליות שלך חלשות, אז יש בעיה, הכליה תעבוד פחות, ואז מה יקרה? חלק מהחומצות יצאו החוצה דרך השתן, וחלק יחזרו לגוף. ומה שהייתי אמורה לעשות איתה, אז מתזונת פלאו, העברתי אותה לכיוון של צמחוני, ונתתי לה גם לאכול קצת דגים, אבל הורדתי לה את עודף החלבונים שהיא אכלה, ונתתי צמחים שהורידו את החומציות, שיפנו אותה, שהצטברה, ויחזקו את הכליות. וככה טיפלתי למעשה בכאב ראש שלה, אז זה אותו כאב ראש ממקור שונה לגמרי. בטיפול שונה לגמרי. ברור. אז זאת בעצם רפואה מניעתית, אז איך המניעתיות באה לידי ביטוי? אוקיי, בשני מצבים. יש הרבה, למשל שמטופל מגיע אליי, בהתחלה אני לא אוהבת להסתכל על בדיקות דם, כי אני לא רוצה שזה יפריע לי באבחון. אז קודם כל אני עושה את האבחון, ואז אני יכולה לראות בעיות נגיד של סוכרים, או בעיות של חומצות שאני רואה, או בעיות של... שאני רואה שיש בעיה בכליות, ואז אני שואלת אחרי האבחון, אני שואלת מה, איך הבדיקות הדם שלך? אז הוא אומר לי, בדיקות הדם שלי תקינות, אני הייתי אצל הרופא, והרופא אמר שהכל בסדר, אוקיי, תן לי לראות, אני מסתכלת על הבדיקות, פתאום אני רואה מישהו שיש לו סוכרת התחלתית, או מישהו שיש לו חומצה אורית מוגברת, או מישהו שהקטע של הקריאטנין שקשור לכליות הוא נמצא מאוד לקראת סוף הנורמה. ומה שקורה ברפואה המערבית, כשיש דברים התחלתיים, הם לא מטפלים בזה. אין להם פתרון לדברים התחלתיים, ודברים התחלתיים זה הרפואה המונעת. אז מה שעושה הרופא אומר הכל בסדר, עובר שנה, שנתיים, שלוש, הבעיה הולכת ומחמירה, ואז יש כבר מחלה, ואז יש טיפול, ואז יש תרופות. אז בעיניים, כשאנחנו רואים דברים רק בהתחלה, אנחנו כבר מטפלים בהם. יש לטפל במצב כשהוא קטן, כשהוא הפיך, ולא לחכות שהמצב יהפך בסוף לבלתי הפיך או מחלה. אז זה הרפואה המונעת, שאני אוכל לראות גם דברים שרק מתחילים, אני אוכל כבר לטפל בהם. למרות שמבחינת הרפואה הקונבנציונלית, הכל תקין, הכל בסדר. כן. מדהים, מדהים. אני גם זוכר שהייתי ויצאתי מאוד מאוד התרשמתי מכל הבדיקת הרדיולוגית הזאת של העיניים שלי, ואמרו לי דברים מאוד הגיוניים, ווואלה, אולי צריך לחזור לבדיקה, ככה כמה שנים, לראות איך... ואני זוכר שהוא אמר לי שזה דברים שהם יכולים לקחת שנים, ויש מין כאלה גרפים כאלה שמראים באיזה שלב אתה נמצא, אם זה עדיין הפיך או לא, ומאוד מעניין, מאוד מאוד מעניין בפירוש.